מרזל שומר על ג'אמצ'י, אבל דן סמית חופשי, ליאל לא טובן, וקרל אמוס מתחת לסל, יפה מאוד. עפולה ישראל איבדה כדור, סתם כך. אורי בן ארי, הרחתי, נברסון אל הכדור. נכניס את שד נלסון, הסל הזה לא יחשב, בילי מילר שלוש שניות מתחת לסל. קרל אמוס, לבד, לבד בהתקפה, אין לו בעיה להטביע. 22-11. נברסון מנהל את ההתקפה. אריאל בורת. שד נלסון, 13-22. החטאה של בן ארי, דן סמית עכשיו, קליעה עיוורת פנימה, טוב מאוד. דן סמית מגיע ל-8 נקודות, 24-13. כאשר זיזמן שומר על מרזל, נברסון מנהל את המשחק של עפולה ישראל, עכשיו פורט, זריקה טובה. הכדור של ג'אמצ'י, היה כדור קשה, עכשיו קרל אמוס, אמיר בינו, אמוס עם הכדור לזריקה, בחוץ, וג'אמצ'י טוב מאוד בהמשך. התקפה של עפולה ישראל תתחיל מחדש, דקה 25 לסיום המחצית, 46-31, פורט לזריקה, בחוץ, חוזר אל מרזל. ומרזל לוקח את הזריקה, בפנים, סל יפה מאוד של איתמר מרזל. 46-33, דקה 6 שניות לסיום המחצית. אמיר בינו 2.25 מטרים, אחד הצעירים של רמת גן. וג'אמצ'י בכניסה חזקה מאוד. עבירה שלישית למרזל. מרזל 21 נקודות, ג'אמצ'י ב-21 נקודות, 5 שניות לסיום מחצית. יכול להביא את קבוצתו עכשיו ל-50 מול 34. מביא. 4 שניות לסיום המחצית הראשונה, ג'אמצ'י מצליח לעצור כדור מסירה ועוד זריקה אחת של ג'אמצ'י. בחוץ והמחצית תמה. 50-34 למכבי רמת גן, מתוך ה-50 כמעט מחצית, 22 נקודות של דורון ג'אמצ'י, רובן מקו העונשין, דן סמית עם 12 נקודות. פתיחת המחצית השנייה. בלבול קטן, לאיזה צד מתקיפה מכבי רמת גן? עכשיו השופטים מחליטים. הכדור של רמת גן, מן הצד. אורי בן ארי זורק, בפנים. פתיחה טובה של אורי בן ארי. 52-34 עם פתיחת המחצית. שד נלסון עם הכדור, נלקח ממנו על ידי ג'אמצ'י אבל יצא לחוץ. בחמישייה של עפולה ישראל גם דני ריפין שסיים את המחצית הראשונה, מספר 7, יחד עם מרזל, שני הנמוכים. שד נלסון, ינאי ונברסון. זריקה טובה של דני ריפין. שמואל זיסמן עם הכדור, חזר לשחק ברמת גן עם פתיחת המחצית השנייה, עכשיו בן ארי, שוב זיסמן, ג'אמצ'י, לא טוב, בן ארי מתחת לסל, יפה מאוד בפנים. אורי בן ארי צובר לו נקודות, יש לו 6, 54-36. ינאי זריקה טובה. זהו, אמוס, לא טוב, אמוס על הכדור החוזר, ועכשיו סל. קרל אמוס, טוב, 14 נקודות אישיות.
58-40. דני ריפין עם הכדור, נברסון, שוב ריפין. שמירה אישית של מכבי רמת גן. נברסון עם הכדור, מעביר אותו לריפין. ריפין החטיא, ועכשיו זיסמן. אורי בן ארי זורק, בפנים. שישים ארבעים. אליאנאי. וצ'ד נלסון, יפה מאוד. משחק התקפה טוב של אפולה ישראל, 48-62 לרמת גן. אורי בן ארי, זריקה מצוינת. בן ארי עושה את עבודת הזריקות מבחוץ. כדור של נברסון אל בליאנאי, עכשיו מרזל אל צ'ד נלסון, עושה תומו לנברסון, ונברסון שוב מחתים מתחת לסל עם מצב אידיאלי. בינו זרק, סל טוב מאוד של אמיר בינו, בן 21, 2.5 מטרים, הסל הראשון שלו הערב. כדור של מרזל, נשמע על ידי זיסמן. נברסון, לא טוב, הכדור חזר לידיים של אמוס. זיסמן משאיר את הכדור לבן ארי. ובן ארי מצליח להעביר בסופו של דבר. צ'ד נלסון לקח את הכדור חזק מכולם ומשכיב על הפרקט את קארל אמוס, אבל הוא מתאושש מהר. מרזל בורח מזיסמן וגם קולע, סל פשוט ויפה של איתמר מרזל. 72-56. זילברמן, בן ארי, שריקה של, לעבירה של אמיר בינו. לאמיר בינו זו העבירה שלישית בתוך זמן קצר, ביצע בינו שלוש עבירות. שפע מדייק, זריקה יפה של דורון שפע. 72-58, 14 נקודות יתרון לרמת גן. שמירה 2-3 של אפולה ישראל, שניים מלפנים, שלושה מאחור. עכשיו בינו, בחוץ, הכדור אל זילברמן. זיסמן זורק. בחוץ, צ'ד נלסון תפס והפסיד את הכדור, ועכשיו אורי בן ארי. ממצב קשה, בן ארי פנימה. מקבל בחזרה מבילי מילר. עכשיו צ'ד נלסון לסל פשוט. דקה ו-14 שניות לסיום, 101-88. זה סל של מורל, אבל לא סל שיכול לנצח. הכדור של זילברמן. עכשיו אמוס. דן סמית זורק. בחוץ. אורי בן ארי חזק מתחת לסל. נחסם בעבירה של בילי מילר. ויכוח בין הספסל האוהדים של אפולה ישראל והשופט שומינר. אפולה ישראל טוענת שהשופט סימן תחילה כדור בעיניים, אחר כך שינה את דעתו לעבירה של בילי מילר. גם קארל נברסון וגם אנשי הנהלת הפעולה ישראל מבקשים מהקהל להירגע. השעון על 59 שניות לסיום, בן ארי מדייק גם בזריקה השנייה. 103-88. נברסון זורק בפנים. איפה היה נברסון כל המשחק? עכשיו קארל אמוס בחוץ. הכדור של דורון שפע. נברסון הכין אותו לאריאל פורט, לקליעה נוחה, בפנים. 91 לאפולה ישראל. אורי בן ארי לבד לבד מכניס את הכדור פנימה. 105-92, 26 שניות לסיום. דורון שפע זורק, ודן סמית היה חזק על הכדור החוזר. בן ארי, דן סמית, טריילר, שם את הכדור בפנים, לא יהיה סל. צעדים
הגדור של נברסון והעבירה של בן ארי. לא, העבירה היא של מספר 4 אבי זילברמן. 10 שניות לסיום, 105-92. יהושע רוזין בצד ימין שלנו צועק כאילו הוא מפסיד במשחק, ויש לו יתרון בלתי ניתן למחיקה. קל נברסון לעוד זריקה אחת. בפנים, 105-94, 11 נקודות יתרון של רמת גן, וזהו קארל אמוס מכניס את הגדור פנימה. 4 שניות לסיום, עוד זריקה אחת של שפע, הכדור בחוץ והמשחק תם. 107 לרמת גן, 94 להפעולה ישראל. ניצחון ביתי לרמת גן, הפסד רביעי להפעולה ישראל העונה.